במשך שעות גונן אלירז בגופו על ניסים וניסה להחיות אותו. מיד עם שוך הקרבות ולמרות פציעה ברגליו עזב את בית החולים ובא למשפחת בן דוד לספר להם על מות הבן, כשעל דרגותיו של אלירז עדיין כתמי דמו של ניסים. היה לי קשה להאשים אותו כי התחיל לעלות המון מהפה, אז חשבתי עליה, חשבתי כשאומרים להגיע וזה, אז חשבתי כאילו שלומית אמרה לי כל דבר שאתה עושה וכל בראש, כמו שאתה חושב ככה זה, אז חשבתי כאילו אני נשק את שלומית, כאילו אני נשק את שלומית, אז היה לי כיף להנשים אותו. שעות ניסה להנשים את חברו ולשמור עליו בחיים תחת אש תופת עד שניתן היה לחלץ אותו. אלירז הצליח להשאיר את ניסים בחיים, אבל ניסים לא שרד את הפציעה. האדם שלו בתוך הגוף שלי, יש לי כאילו מתחבר אליו. ביקשתי שככה את חלק מהמוות שלו ושתו קצת בחיים. היום, שבועיים אחרי שנפל אלירז, עלתה משפחתו אל הקבר הטרי. קצתי ממילים. נקעה נפשי מהזכרות. אני לא רוצה יותר לקבור אף אחד. אני רוצה שיגיע הזמן שלי, הזמן שנקבע לי, ואני רוצה שבניי ילוו אותי. אני לא רוצה ללוות את הבנים שלי. אלירז וניסים נפרדו בחייהם ובמותם שוב התאחדו.